האם בחורה צריכה ללכת לשטחניות? התשובה היא כן. אלא אם כן היא בדרגת אמונה של שרה, של רבקה, רחל ולאה, שהחתן או של השליח שלו יגיע עד אליה הביתה, ידפוק לה בדלת ויגיד לה שלום, אני רוצה לישא אותך לאישה. אם היא מגיעה לדרגת אמונה כזו, תפדל, אל תלכי לשטחניות. אל תעשי שום דבר. אבל אם את לא בדרגה הזו, את חייבת ללכת לשטחנית, או חברה, או מכרים, דודים, דודות, שינסו למצוא לך את הזיווג שלך, את הבן זוג שלך, שתוכלו להקים בית נאמן בישראל. אותו דבר לגבי בחור. צריך לעשות השתדלות, כל עוד לא הגעת למדרגה שאתה סומך ובטוח על הקדוש ברוך הוא באמונה שלמה, במאת האחוזים, סומך עליו בעיניים עצומות מה שנקרא. יודע שהקדוש ברוך הוא יביא לי את זה, יביא לי את זה עד אליי, אני חייב לעשות השתדלות. ורוב בני האדם חייבים לעשות השתדלות. אני עושה השתדלות כי אני יודע, האמונה שלי לא מושלמת. וגם, הרבה פעמים אני אומר, השם יעזור, לא בגלל שאני כל כך צדיק ובוטח בקדוש ברוך הוא שהשם יעזור. אני אומר, השם יעזור כי לא בא לי לקום מהמיטה. כי לא בא לי ללכת לשם. הרב פריאוף מציע לי, בוא לשיעור, בוא להרצאה. זה קורה לי הרבה. רוצים אותך פה ושם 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 ופה. אומרים לך, הרב, הוא ישלמים כסף. ולפעמים זה לא מסתדר לי. אני אומר לו, לא. אומר לי, מה, אתה לא צריך כסף? מה אני עונה לו? עם האצבע. איזה תשובה קלה זאת. עם האצבע, בואו עולם יעזור. אצבע למעלה. השם יעזור. האצבע הזאת היא, אחים יקרים, לפעמים זה אצבע של עצלנים, לפעמים זה אצבע של מאמינים.